0118. תמחק כף בבקשה. היי! אז תיתן לי יד, בגללך. סתום את הפה! שקט יא אלרגי! מה עם הפסוריאזיס? אכלתי לך את ארוחת צהריים, לא טעים, אתה לא יודע לבשל! תצאי כבר! You're You're doing an amazing job, sweetie. היי אהובות שלי, ברוכות הבאות לבלוג, זה לא בלוג, זה בלוג, אני אעשה את זה עוד פעם. היי אהובות שלי, מה שלומכם? אז היום אני אספר לכם סיפור. למה אני עם השיער הלבן? סליחה, וגם ראו אותך בפריים. אוהבת, ביי אהבות! אולי זו זווית טובה יותר? אולי לא. אולי השיער שלי עדיין לבן, הוא עדיין לבן. אוקיי, בוא נסתיר, בוא נסתיר.